יוחנן י' א'. מעשה בחולה אחד, אלעזר מבית עניה, מן הכפר שגרו בו מרים ומרתה אחותה. מרים היא אשר משכה את האדון בשמן בוסם ונגבה את רגליו בשערותיה. אחיה אלעזר הוא שחלה. שלחו האחיות להגיד לישוע, אדוננו, ראנה, זה שאהוב עליך חולה. שמע ישוע ואמר, המחלה הזאת איננה למוות, אלא לכבוד אלוהים, כדי שיכובד בבן האלוהים. ישוע אהב את מרתה ואת אחותה ואת אלעזר. כאשר שמע כי חלה, שהה עוד יומיים באותו מקום. אחרי כן אמר לתלמידיו, בואו נחזור לארץ יהודה. אמרו לו התלמידים, רבי, לא מכבר ביקשו לרגום אותך, ואתה חוזר לשם? השיב ישוע, הרי 12 שעות ליום, המתהלך ביום איננו נכשל, כי רואה הוא את אור העולם הזה, אבל המתהלך בלילה נכשל, כי האור איננו בו. אחרי שאמר זאת, הוסיף, אלעזר ידידנו נרדם, אך אני הולך להעיר אותו. אמרו לו התלמידים, אם נרדם, אזי ירפא. ישוע דיבר על מותו, אלא שהם חשבו כי דיבר על תרדמת השינה. אז אמר להם ישוע במפורש, אלעזר מת, ואשר לכם, אני שמח שלא הייתי שם, למען תאמינו. אך בואו נלך אליו. תומא, הנקרא דידימוס, אמר לחבריו התלמידים, נלכנה גם אנחנו, כדי שנמות איתו. כאשר בא ישוע, מצא שכבר 4 ימים הוא בקבר. בית עניה הייתה מרוחקת מירושלים כ3 קילומטרים, ורבים באו אל מרתה ומרים לנחם אותן על אחיהן. כשמוע מרתה שישוע בא, הלכה לקראתו, ואילו מרים ישבה בבית. אמרה מרתה לישוע, אדוני, לו היית פה, לא היה אחי מת. אבל גם עכשיו יודעת אני שכל מה שתבקש מאלוהים, אלוהים ייתן לך. אמר לה ישוע, אחיך יקום. השיבה לו מרתה, אני יודעת שהוא יקום בתחייה, ביום האחרון. אמר לה ישוע, אני התחייה והחיים. המאמין בי יחיה גם אם ימות. וכל מי שחי ומאמין בי לא ימות לעולם. האם מאמינת בזה? אמרה לו, כן, אדוני. אני מאמינה שאתה המשיח, בן האלוהים שבא אל העולם. אחרי שאמרה זאת, הלכה וקראה למרים אחותה בסתר. אמרה לה, רבנו הגיע, הוא קורא לך. היא שמעה, מהרה לקום ובאה אליו. ישוע טרם נכנס לכפר, כי היה עוד במקום שפגשה אותו מרתה. אלה שהיו אצל מרים בבית וניחמו אותה, כשראו כי מהרה לקום ולצאת, הלכו אחריה, בחושבם שהיא הולכת לקבר לבכות שם. בהגיעה אל המקום שהיה בו ישוע, נפלה מרים לרגליו ואמרה לו, אדוני, לו היית פה, לא היה אחי מת. כראותו אותה בוכייה, והאנשים שבאו איתה בוכים גם הם, נסערה רוחו של ישוע והוא הזדעזע. הוא שאל, איפה הנחתם אותו? השיבו לו, אדון, בוא וראה. בכה ישוע. הגיבו ואמרו, ראו עד כמה אהב אותו. אך כמה מהם אמרו, הפוקח עיני עיוור, האם לא היה יכול גם למנוע את מותו של האיש הזה? ואז ישוע, נפשו שוב סוערת בקרבו, ניגש אל מערת הקבר המכוסה אבן. אמר ישוע, הסירו את האבן. אמרה לו מרתה, אחותו של המת, אדוני, הרי הוא כבר מעלה ריח, כי עברו 4 ימים.
השיב לה ישוע, הלא אמרתי לך שאם תאמיני, תראי את כבוד האלוהים. הם הסירו את האבן, וישוע נשא את עיניו למרום ואמר, אבי, עודך כי שמעתני. ידעתי כי תמיד שומע אתה אותי, ורק למען העם העומד מסביב אמרתי זאת, שיאמינו כי אתה שלחתני. לאחר שאמר את הדבר הזה, קרא בקול גדול, אלעזר, צא החוצה! יצא המת, כשרגליו וידיו כרוכות בתחריכים, ופניו עטופות במטפחת. אמר להם ישוע, התירו אותו, והניחו לו ללכת. רבים מאלה שבאו אל מרים האמינו בו, כראותם את אשר עשה. אך מקצתם הלכו אל הפרושים, וסיפרו להם מה שעשה ישוע. כינסו ראשי הכהנים והפרושים את הסנהדרין, אמרו, מה נעשה? הרי האיש הזה עושה אותות רבים. אם נניח לו כך, הכל יאמינו בו, והרומאים יבואו ויחריבו את מקומנו ואת אומתנו. קייפה, שהיה אחד מהם, והוא הכהן הגדול באותה שנה, אמר להם, אין אתם יודעים כלום, אף אינכם מבינים, שכדאי לנו כי איש אחד ימות בעד העם, ולא תובעת כל האומה כולה. לא מליבו אמר זאת, אלא שביותו כהן גדול באותה שנה, התנבא כי ישוע עתיד למות בעד האומה. ולא רק בעד האומה, אלא גם כדי שיקבץ לאחד את נפוצות בני האלוהים. מאותו יום גמרו עומר להמית אותו. לכן לא הוסיף ישוע להתהלך בגלוי ביהודה. הוא הלך משם אל אזור קרוב למדבר, לעיר הנקראת אפרים, וגר שם עם תלמידיו. ימי הפסח קרבו, ורבים מתושבי הארץ עלו לירושלים לפני הפסח כדי להיטהר. הם חיפשו את ישוע, ובהיותם בבית המקדש שאלו איש את רעהו, מה דעתך? האם יבוא לחג או לא? וראשי הכהנים והפרושים גזרו שאם ידע איש את מקום הימצאו, יודיע על כך כדי שיתפסוהו.